אורות קוף י"ג שורה 5. מה? לעומת זאת קוף י"ג שורה 5. קראנו לעומת זה? זה נורא. אז אין הוראה, שורה 7. זה המאמר המופלא של הרב קוק. שהרקע הזכרנו בהתחלה. סופר אחד טען שזה סופו של עם ישראל. זה קורה שעם נמחק מעל במותי ההיסטוריה. זה לא טרגי. הוא עולה, עושה תפקידו, נעלם. יישר כוח. כתוב בירושלמי, העוברים, על הפסוק העוברים, ואומר לכם עוברים, זה עמים שעוברים. יש ניתוחים, איך עם עולה, מטפס, יורד, נעלם. ניתוחים ארוכים על רומא, עלייתה ושקיעתה של רומא. ההיסטוריון, הפילוסוף שפנגלר, שקיעתו של המערב. הוא טוען שהמערב שוקע. כמובן, זה לא מחר, יכול לקחת הרבה הרבה שנים, עשרות שנים אולי מאוד. אז זה כמו אדם שנולד ובסוף הוא מת. זה עצוב מאוד שהוא מת, אבל זה טבע של העולם. העיקר שיעשה דברים טובים כמו מסכת ברכות, סוף בהמה למיתה, סוף אדם למיתה, אשרי מי שחי בשם טוב ונפטר בשם טוב. אותו דבר, אדם נולד, מת, ומה נולדת? מתה. אם כן זה לא, אם כי זה לא נכון שאדם מת, כי נשמתו היא נצחית. ומה שהוא חי בעולם הזה, זה פירור קטן מהנצח. אבל עמים באמת נעלמים, ועם ישראל הוא עם נצחי. הוא יוצא דופן. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. זה לא אומר שלא יהיו משברים נוראים, יכולים להיות, והיו, שבועות השופטים, משבר נורא. 300 שנה של חטאים, כגון פילגש בגבעה, ופסל מיכה, ובעל, וזרובעל, ושלטון הגויים, שלטון פלישתים 300 שנה. וכאשר קם המלך הראשון סוף סוף שאול, גם הוא נכשל. אז השם אומר לא להתייאש, נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. שאול נפל, אבל עם ישראל לא נפל. עם ישראל הוא נצחי. זה יוצא דופן בכל ההיסטוריה. כי מבואר במאמר של הרב צודה, החיות הישראלית. עם, יש לו חיות מוגבלת, נגמרת החיות, נגמר החמצן, הוא נעלם. עם ישראל, יש לו חיות אינסופית. אדם נולד, מת. מי שלא נולד, לא מת. זה הבדיחה. יש אחד קמצן גדול, הוא אף פעם לא רוצה לתת כלום. יום אחד חברו אמר, אתה יכול להשיל לי כוס? הוא שכח שהוא קמצן, השיל לו כוס. טעות. בערב הוא חזר, כוס עם עוד כוסית. הוא אמר, מה זה? נולד. מה אכפת לו?
לקח. למחרת אפשר לקבל קערה. טוב, שחר, טוב, מילא, נתן לו קערה. בערב חזר עם קערה, עם שתי קערות קטנות. תאומים. זה אכפת לו. למחרת, אתה יכול להשאיר לי את מעיל פרווה שלך? מה אכפת לו? אצלו יש ניסים. משאיר לו פרווה, הוא לא חוזר בערב. הוא בא אליו הביתה, העיניים שלו אדומות, מה עם הפרווה? היא מתה. הוא אומר, שטויות! פרווה לא מתה. כן, וקערה לא מולידה. שלום. כלומר, מי שנולד, הוא מת. מי שלא נולד, הוא לא מת. עם נולד, אז הוא מת. אבל עם ישראל לא נולד. זה הקדוש ברוך הוא, ילקח גוי מקרב גוי, זה משהו מיוחד. יש לנו ניתוחים מדויקים. איך נולד העם האמריקאי? זה תהליך. אותו תהליך יכול להיות בכיוון הפוך, וימות העם האמריקאי. מתי ימות? אנחנו לא יודעים, פה המיקרופון של רם, פה, וזה. מה? העמים, או העולם שהיום אנשים חיים, זה לא צעירי נוח, הילדים שלהם? נכון, הם מתו. מה שיש היום במצרים, זה לא המצרים דאז, הם גרים שם. והעיראקים, זה לא העיראקים דאז. והאיראנים, זה לא האיראנים דאז. זה לא אנשי אחשוורוש, זה נבלות אחרות. בקיצור, עם ישראל הוא לא נולד כמו שעם נולד בתהליכים מיוחדים. הוא נולד בנס, לכן הוא לא ימות. נצר ישראל לא ישק. אבל איך? אני יכול... אני מאמין. כי כתוב, נצר ישראל לא ישקר. כמובן זה לא אומר שאפשר להתבטל. זה לא קשור. להפך. אם עם ישראל ימות, אפשר להתבטל. אם זה בטוח שהוא ימות. אז בשביל מה להתאמץ? אבל אם הוא לא ימות, אני צריך להתאמץ. כמו שאמר מרדכי, אמר לאסתר. לכי, להציל את עם ישראל, אבל נצר ישראל יישאר לכם. לא ישקר ונלחם על ידי שליחים. אם את לא רוצה להיות שליחה, כתבורו ימצא שליח אחר. טבח וצלבה יבוא ליהודים ממקום אחר, ומגלגלים זכות על ידי זכאי, חובה על ידי חייו. אז אתה לא יכול לומר, נצר ישראל יישאר לכם, לא צריך להתגייס לצהל, לא צריך כלכלה, לא צריך כלום, לא צריך לעלות לארץ, לא צריך קיבוץ גלויות, הכל יסתדר. על ידינו מתוכנו. זה נושא, אחד מהנושאים שחורזים את ספר אורות. אז צריך להתאמץ. כל מכחול שאנחנו יכולים. המאמר הזה, וכן אותו סופר אמר, זה עם ישראל. ויצא מימר מתוק. הרב קוק לא רק אמר לא נכון, זה כולם יודעים, אלא הסביר את התהליך. על פי הרב קוק, זה מאמרים מאוד קצרים. והאורחים, הנזיר, הרב ציודה, ערכו, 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 ערכו. למה זה מאמרים קצרים? כי זה תשפוכת של רוח הקודש, וכזה מין ברק, ועוד ברק, ועוד ברק, ועוד, ועוד, ועוד. תורת הברקים שנמצאת בהתחלת מורה נבוכים לגבי הנבואה ואצלו זה ברוח הקודש אבל המאמר הזה הוא מאמר ארוך מאוד מראש עד סוף בנוי בצורה מופלאה אז עכשיו אנחנו באמצע הגלות ואנחנו מסבירים שבגלות ירדנו מידי האלוקית. כלומר, ממלכת כהנים וגוי קדוש ורוממות כל האומה ורוממות כל ההוויה, רוממות כל העולם ובארץ עיר מכבודו לידי הדתית. ידי הדתית הכוונה, הפרט
מתבצר בקדושתו. העולם לא טוב. העולם כרגע עבוד. אני לא יכול לעשות שום דבר בעולם. לא בעמים, ואפילו לא בעם ישראל, אלא אני בתרופות. צריך לשרוד, לשרוד, לשרוד. כמו בצבא, נגיד, בווייטנאם, גדוד אמריקאי חוסל, אמר המפקד, כל אחד בשביל עצמו. אז כל חייל אמריקאי התחבא ביער ושרד בשביל עצמו, והיו חיילים אמריקאים שאפילו לא ידעו שנגמרה המלחמה. 10-20 שנה אחר כך גילו אותם. הם פחדו שישחטו אותם. אז זה לשרוד. כל אחד בשביל עצמו לשרוד, אין מה לעשות. זה האידאה הדתית. וזה דומה לדתות של הגויים. כי גם הגויים, הגויים אין מה לדבר. הם לא יכולים להקים ממלכת כהנים וגוי קדוש, הם לא צאצאי אברהם, ישראל ויעקב. אבל יש גויים צדיקים וטובים. ויש צדיקים אומות העולם וחסידי אומות העולם. אפילו קדושים, אפילו בעלי רוח הקודש. אבל זה בתור פרט. הדת של הגוי היא פרט, והדת שלנו בגלות היא פרט. ולכן יכול להיות חיבור. חיבור כמובן. לא טוב, חולני, וגם לא אמיתי. כי מה שהדת אצלו היא פרט, זה מה שהוא יכול. לא דורשים ממנו יותר. ומה שהדת שלנו היא פרט, זה מחלה. זה לא המצב הנורמלי. אבל יותר טוב להיות חולה, מאשר להיות מת. נהיה חולים וחולים וחולים, בקבר, עצמות יבשות, בסוף נתרפא. אבל יש אדם, אין מה לעשות. אז יש אדם שהוא גיבור גיבורותיים, אבל כרגע יש לו גבס, אז הוא הולך ככה. יש אדם, הוא לא גיבור גיבורותיים. הוא חלש, חלשוש, אז הוא הולך ככה. הנה אנחנו דומים, לא נכון. יש אדם, יש לו עגלה עם סוסים, עגלה עם סוסים, ואחרי יש לו מטוס. אבל המטוס התקלקל, צריך להביא אותו למחסן. אז הוא קושר סוסים ומושך את המטוס. הוא אומר, הנה, אותו דבר, אני ואתה. לא, כי עגלה זה תמיד יהיה עגלה, זה לא יעוף. המטוס הזה, נתקן אותו, הוא יעוף בשמיים. כרגע הוא לא שווה, צריך לסחוב אותו. להקדמה, מה אומרים שמשיח בן יוסף לא ימות? מה אומרים? ש... מתפללים שמשיח בן יוסף לא ימות. נכון, מה הבעיה? מה השאלה? ודאי אנחנו לא רוצים שימות. הוא אומר שעם ישראל הוא לא מת, הוא לא יודע, למה מתפללים בכל מיני? אתה אומר, למה מתפללים? א', זו שאלה טובה. אם אתה אומר שנצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, אז בשביל מה אתה להתפלל 18? אמרנו, לא ישקר לכם. על ידי עבודתנו. על ידי תפילתנו ועבודתנו ומאמצנו. זה דבר אחד. ב', גם אם אנחנו רואים שמשיח בן יוסף ימות, אז יש משיח בן דוד. אז זה לא סוף העולם. אז יש אומרים שימות, יש אומרים שלא ימות. ספר כל התור בנוי איך לדאוג שמשיח בן יוסף לא ימות. מוסבר במאמר של הרב קוק, המספד בירושלים, שמשיח בן יוסף זה הציונות החילונית. לא שיוסף היה חילוני, היה צדיק עליון. הציונות הזאת. ומשיח בן דוד זה המשיח וכולו. ואנחנו אומרים, לא שהציונות עכשיו תימחק ואז יבוא משיח, אלא משיח יבוא על יסוד הציונות של עכשיו, במדינה של עכשיו. כלומר זה השיטה, אבל צריך לעמול בשביל זה. אבל זה השיטה של ספר כל התור, וזה השיטה של הרב קוק במאמר הזה, ובעוד הרבה, בכל ספר אורות.
רק הוא לא משתמש בביטוי משה בן יוסף כדי לא לסבך, אלא במאמר הזה, המספד בירושלים, כן. כן. אז הרב אמר לגבי הדתי, נכון? זאת אומרת, במשך שנים, 2000 שנה, אנחנו למדנו ופיתחנו את ההלכה שלנו. זאת אומרת, יש הבדל בין ההלכה שהיום לבין ההלכה שתהיה האידאה הלאומית? לא, אין שום הבדל, זה אותה הלכה. אין, זה אותם התפילין עם אותם הציציות, ולא יהיה ציציות עם מגן דוד בקצה. זה אותה הלכה. אבל יש הלכות הפרט ויש הלכות הכלל. מה זה הלכות הכלל? מלכות, כהונה, נבואה, מקדש, סנהדרין. ההלכות האלה הם בינתיים בסוגריים. אז יש בשולחן ערוך הלכות שנוהגות היום. יש ברמב"ם הלכות שנוהגות היום והלכות של העתיד. מצוות להיות בארץ, הלכות מלכים ומלחמותיהם, אבל הלכות של הפרט לא תשתננה. זה אותם ההלכות. כן, זה שבתאי צבי אמר, אני משיח, אני משנה את ההלכות. חלילה. ההלכה היא נצרית, גם של הפרט. שום דבר לא ישתנה. אלא יש הלכות שלא יכולנו בגלות. לא יכולנו לעלות לארץ. לא יכולנו, אנוס, נו מה נעשה? עכשיו אנחנו יכולים, עולים. אז זה לא שההלכה השתנתה. לא יכולנו. אחד הוא בסיביר, הוא לא לוקח ארבע מינים. למה? כי אין, מה אתה רוצה? הגיע משלוח ארבע מינים. הנה, הוא לוקח. השתנתה הלכה? לא, השתנתה המציאות. זה הכל. זה לא אותה מציאות. אסור לאכול בשר וחלב. זה מה אתה עושה, אוכל בשר וחלב? זה בשר סויה וחלב סויה. אז השתנתה הלכה? לא, השתנתה המציאות. בהתחלה כשהמצאו את המרגרינה, אנשים היו כזה מקבלים התקף לב ששמים על שולחן בשרי מרגרינה. אז אמרו לשים את המרגרינה עם העטיפה. עכשיו כולם יודעים שמרגרינה א' זה לא חלבי, ב' זה מזיק, אוי ובוי, איך זה מזון מזיק המרגרינה. טוב, בתיאבון. אם כן, עכשיו, אינו הרעה של העולם האלילי, אין רעה כוונה בלועזית פסימיות. זה נקרא אין רעה. זה לא מה שאנשים חושבים. גזז, הוא שלח עליי אין רע. אני בחורה בת 24 לא מצליחה להתחתן כי זרקו עליי עין הרע. לא זרקו עליי שום עין הרע. לא, אבל רב אחד אמר ששלחו עליי עין הרע, ואם אני אשלם אני יכול. אין לך שום עין הרע, אבל אני עובר על יד המקום הכי קדוש בעולם, הכותל, שם תתני כסף שתזדקה כמה שאת רוצה, ואפרק לך את העין הרע. פעם בשבוע בערך אני עושה את זה, עובר בכותל, מתפלל קצת, וזה. טוב, זה לא על זה מדובר. אלא עין הרע זה פסימיות, לדון לכף חובה, ודברים כאלה. עינו הרע מוצאת בכל מקום מבטה, רק מאירה. בעיני העולם האלילי, העולם הוא רע. למה זה ככה? למה העולם הוא רע? כי האלילות אינה ממלאה את הנפש. האלילות אינה משמחת את הבן אדם. אז הוא אוכל ושותה.
זה לא ממלא. זה לא ממלא את הנשמה, מה שאוכל ושוטה. הפילוסוף שופנאוור, שתרגם את הפסימיות הבודיסטית לפסימיות מערבית, אומר, תראה, אתה רוצה משהו, אם אין לך, אתה במשבר. אם יש לך, אתה רוצה הלאה. אתה לא מקבל הלאה, אתה במשבר. אתה מקבל הלאה, רוצה הלאה, וכן הלאה. זה לא... לכן, אפשר לקבל מסכת עבודה זרה. מסכת עבודה זרה. מסכת עבודה זרה. יש סיפור מבהיל מהמבהילים, מקווה שאני אמצא עוד פה. סמכי עמוד א', רבה מפורסם, עם תלי קורבנה הביא מתנה לבר שישך ביום עידם, ביום החג האלילי, אסור לתת מתנה כי השתמש בו לעבוד הזרה. לא, אמר ידנה ודולוף הלך לעבודת כוכבים. אני יודע שהוא לא עובד עבודת כוכבים, לכן אין לי בעיה לתת לו מתנה. אזל הלך, אשכחי, הוא ראה אותו, ויתיב עד צברי בוורדה. הוא יושב לו עד צברו ב... בית מרחץ של מברדים, וקיימן זונות ערומות כמה, ונמצאות זונות ערומות לפניו. אמר לו הגוי לרבה, יתלכו כאי גבנה, אתם תקבלו כזה לאלמה דעתי בעולם הבא 70 בתולות, כמו שאומרים, אין מאוחות. 70 בתולות. אמר לדידן, עדיף ומהי. לנו יש הרבה יותר טוב. אמר לתפי מהי, מהווה. האם יכול להיות יותר טוב מזה? אמר לאתון, איכה עלייך הוא אימתה דמלכותה. יש עליכם אימת המלכות. הכל יכול להימחיק בין רגע. ענן, לא תהווה עלן אימתה דמלכותה. ואין לא יהיה לנו אימת מלכות. צדיקים יושבים, ותרותן לראשיהם, ונהנים מזיו השכינה, לומדים ספר אורות. אמר לאנה מיה, מה אימת המלכות היקה עליי? אני אין לי אימת המלכות. אני איש חשוב וזה. עדיית ותוך כדי שיושב, אתה הוא פריסקת המלכה, הגיע שליח המלך, אמר לי קום, לקו הילך מלכה. המלך רוצה אותך. כי נפי כשהוא יצא מן המים והלך, אמר לה, אין הדבי למח זה, לא חו בישותה. אמר לערבה, מי שרוצה לראות לך בכם אינה בישותה ראה, תיפקע העין הזאת, זה לא נכון, טוב לכם. אמר לו רבה, אמן, פקע אינה דבר ששך, אינו פקע. זה הסיפור. אפשר לומר בשמי לערבים, עם מה שרוצים, 70 בתולות ואוכלו. זה כבר בגמרא. כלומר, הנאות העולם הזה, הן לא ממלאות את האדם. אנחנו לא נגד הנאות. אנחנו בעד הנאות. זה כתוב פה הרבה אלף פעמים. אבל אי אפשר
רק הנאות. הנה בפסקה הנועם האלוקי בעמוד הקודם, שורה שלישית, חיים נוחים ודינים מתוקים ונוגים. ולכן אנחנו רוצים שיהיו לנו הרבה ילדים, שגם הם יהיו מאושרים. אנחנו לא נגד הנאות העולם הזה, אבל אי אפשר רק הנאות העולם הזה. אבל זה מה שיש באלילות. ולכן הם מתוסכלים, עין רעה, היא ממעלתו זעף וחימה אכזרית על עצמו, על הווייתו, על הכל. הוא מוצא את עצמו מנוגד מעצמו אל עצמו. החיים שלו ריקים. זה הטרגדיה של הגויים ושל הפילוסופים הגויים, שהיו אנשים רציניים וניסו למצוא פתרון לבעיית הגורל האנושי המסכן. צרות מבחוץ, צרות מבפנים, עולם רע. דיברנו על זה בפעם הקודמת, וניתחו הרבה ניתוחים איך למצוא עושר לאדם. אז כמובן היו גם גויים אידיאליסטים שאמרו שאדם צריך לעשות את הטוב ואת האמת ואת הצדק ואת היושר, וזה ימלא אותו עושר. היו כאלה, אבל דבריהם לא התקבלו. הכי גדול בהם זה הפילוסוף קאנט, שאומר שאדם צריך למלא חובתו חובתו בעולמו וכולו וכולו, ויש צו המוחלט, הצו המוחלט לעשות את הטוב ולא לשמה ולא לא לשמה, האימפרטיב הקטגורי, אדם חייב לעשות את הטוב כי הטוב הוא טוב והאמת כי האמת לא מפסנת. ובאיזה מדינה הוא גר? גרמניה. כל הסבר מיותר. בסדר. לנו יש תורה. אנחנו... אבל מה לגויים היה יכול להיות? נגיד שקבוצה של גויים הייתה מחליטה, אני מחפש את האושר. אז זה אמרנו, יש להם מצוות בני נוח. שבע מצוות בני נוח. קיום המצוות הוא זה שמחבר את הנשמה לתענוג? כן, ודאי. או עצם לימוד התורה הוא זה שמחבר לתענוג? גם וגם, זה גם מצווה. הגויים יש להם שבע מצוות בני נוח, ובהרחבה למד א' מצוות בני נוח. שכיבוד אביהם וצדקה וכולו, שלא חייבים על זה מיטה, וזה יכול למלא אותם עושר. זה בספר העיקרים לרב יוסף אלבו בפרק הראשון בערך, האם תיתכנה כמה דתות אמת. הוא אומר תלוי, אם יש הבדלים במצוות אין בעיה, כי גם אצלנו יש מצווה לאיש, לאישה, לכהן, ללוי, לגדול, לקטן. זה לא כמה דתות. אבל אם ההבדלים הם ביסודות האמונה, אז זה לא יכול להיות. כי לא יכול להיות שיש אל אחד, או שלושה, או עשרה, או 120. לכן הנצחות שקר, כי היא אומרת שיש שלושה אלוהים. וגם האסלאם הוא שקר, כי האסלאם אומר שהתורה בוטלה. אז זה לא יכול להיות שהתורה שאומרת שהתורה לא בוטלה, והאסלאם שאומר שהתורה בוטלה, היא אמת. ולכן האסלאם הוא שקר וכזב. מה נשאר לנו? הוא אומר, בני נוח. אבל אין עכשיו בעולם דת בני נוח. אז היה הרב אליהו בן המוזג, היה רב גדול באיטליה עם מחשבה מאוד מאוד רחבה, הרב אליהו זיני מחיפה,
תרגם לעברית מצרפתית כתבים של הרב אליהו בן המוסג, הוא רצה לחדש דת בני נוח. הוא היה אדם בצרפת, הסופר אמי פלייר, שמאוד התעניין ביהדות, הוא אמר, אתה תהיה הכהן הגדול של דת בני נוח. אבל זה לא הלך, המין האנושי לא מוכן לזה. בסוף האמי פלייר הזה התגייר רפורמי. הוא לא, זה לא. גם היום יש יוזמות בני נוח, בני נוח, בני נוח. אז יש בעולם, לא יודע, 170 קהילות בני נוח. אז כמה יש בכל קהילה? 100. 70 גם בפול 100? 7,000. וכמה יש בעולם? 7 מיליארד. כלומר, 1 ממיליון. זה לא הולך. זה לא הולך כרגע. זה ילך. סבלנות. דת בני נוח. אז גם... אבל יש יחידים, יש גויים יחידים, אמרנו, צדיקי אומות העולם, חסידי אומות העולם, וכולו. יש קטמקויה ביפן, שהם מאוד אוהבים את עם ישראל, וביקרו בארץ, וביקרו אצל רבינו הרב סיודה, ומדי פעם אני פוגש אותם בכותל, אנשים מאוד נחמדים. אבל כמה... 20, 30, 100, 200, 300, 1,000! פעם פגשתי אחד, לא ידעתי שהמקויה. כשהייתי בקיבוץ, בקיבוץ די אליהו, פגשתי אותו בתחנת האוטובוס בית שאן. יפני. טוב, התיישבתי, סידרתי את התיק שלי. היה בלגן. סידרתי את התפילין, יפה. הוא אומר, באנגלית, גם לי יש תפילין. תלית, תלית סידרתי, תלית כיפת. הוא אומר, גם לי יש תלית. אמרתי, מה אתה עושה עם התלית? הסתכל עליי כאילו נפלתי מן הירח. מתעטף, מה אפשר לעשות? היה לי תנ"ך, אבל גם לי יש תנ"ך, ביפני תנ"ך, תנ"כה. יש לו תנ"כה. הראה לי תנ"כה ביפנית, לא הבנתי אף מילה. אמרתי, מה אתה עושה עם תנ"כה? לומד, מה אפשר לעשות? יש לי תפילין? הוא אומר, גם לי יש תפילין. אמרתי, איפה אתה משיג תפילין ביפן? אז הוא מסביר לי, כאילו אני פרימיטיבי, שיש דואר. לא חשבתי שיש דואר. איפה אתה גר? ואמרתי לו, בשביל מה אתה לומד תנ"כה? אמרתי לו, למה אתה מניח תפילין טלית? הוא אומר, כתוב בתנ"כה. מה, כל מה שכתוב בתנ"כה אתה עושה? הוא אומר, כן, בשביל מה זה כתוב? זה נכון, זה שכחתי. מסתכל עליי כזה, שאני פרימיטיבי. אתה גם שומר שבת? כן. כתוב בתנ"כה. איפה אתה גר? קיבוץ חפציבה. שם שומרים שבת? לא, אני היחיד. ומה אתה עושה בשבת? יושב עם טלית ולומד תנ"כה. אמרתי לו, ואתה יהודי? לא. למה? לא כתוב בתנ"כה שצריך להיות יהודי. נכון? אין פסוק. ויאמר השם אל הגויים לאמור, יהודים תהיו. נכון, הוא צודק. לא כתוב בתנ"כה שזה להיות יהודי. אז זה, גוי מעניין הגוי הזה. נכון. מקטמקויה. לא כל קטמקויה שומרים שבת ויש להם טלית ותפילין, אבל הוא היה מחמיר. מה? שואלים אותנו בתי מזוזה, כאילו נושאים קלפים. בתי מזוזה זה לא, הם חושבים שזה קמיע, הסמים קמיע. באוצר של המיקדו, זה של יפן, יש מזוזה. אז יש אומרים, הוא מעשרת השבטים, הוא לא מעשרת השבטים, הוא מכלום, הוא כאן המזוזה, אצלך.
לפני 700 שנה, אתה אומר, אתה סבא שלה. כן. גוי ששמר שבת, לא, כאילו... גוי ששמר שבת חייב מיטה, אל תדאג. הוא לא יודע כל הלכות שבת. אל תדאג. מלימוד תנחה, זה לא מספיק, לדעת הלכות שבת. זה הבדיחה על אחד שאומר לחברותה שלו בישיבה. אנחנו חברותה כבר 8 שנים. אבל יש לי נקיפות מצפון, אני מסתיר ממך דבר. מה? אני גוי. אתה גוי? אז מה אתה עושה בישיבה? אצלנו ברוסיה, אנחנו שוחרים דעת, ואין דבר יותר דעת מהגמרא. לכן הבאנו הרע. אבל אם אתה גוי, אסור לך לשמור שבת. לא, כל שבת אני עושה עבירה אחת. איזה עבירה? הולך לבית הכנסת עם טלית תחת היד. אבל יש עירוב, ואתה סומך על העירוב שלהם? טוב. בקיצור, יש גם, השאלה הכבדה, היא גר שמל ולא טבל. למה הוא לא טבל? לא יתרפא. לשמור שבת או לא לשמור שבת. אם הוא גוי, אסור לשמור שבת. אם יהודי, אם יהודי שבת. הוא לא יכול, הוא לא יתרפא. יש לו תחבושות, עניינים. זה לא שאלה תיאורטית. אז שברו הראש גדולי ישראל ומצאו פתרונות. יעשה איסור דרבנן. יש אמרו, יעשו מלאכה מוצאי שבת. כי אצל הגוי היום זה מבוקר עד בוקר. מחצות עד חצות, אצלנו מערב עד בוקר, יש אמרו, ילך ברחוב עם טלית וציצית. אם הוא יהודי, זה בגד, אז זה לא טלטול, ילך ברשות ערבים, טלית וציצית. אבל אם הוא גוי, זה לא בגד, זה סתם. אז הוא אומר חלל שבת. חיפשו הרבה פתרונות. כי זה שאלה עמדה על הפרק, על גר שמתכננים שעד שיהיה שבת הוא יתרפא, אבל לא תמיד זה מתרפא כל כך מהר. טוב. יש בערך, לא יודע, 50 שחושבים עשרת השבטים. הכל בלוף. הם לא מעשרת השבטים. אין להם הוכחות, אין להם כלום, וזה לא... היחידים זה יהודי אתיופיה. תשובת הרדב"ז. כל האחרים זה אגדות עם, סיפורים, אבל אם הם יתגיירו, אין בעיה. יש כתות בהודו וכו' שטוענים עשרת השבטים. לכל זה אין הוכחות. עכשיו אנחנו יודעים, אבל היו תקופות, יש מאמר של הרב קוק על עשרת השבטים במאמרי הראייה. חיפשו הרבה ולא מצאו עד היום. אלא היה נס. הרי עשרת השבטים גלו לאן? מה? לא, עשרת השבטים גלו לכוש, הודו. כשכריסטופר קולומבוס נסע לאמריקה, הוא חשב שהוא נוסע להודו. הוא חשב שהוא הגיע להודו. קראו לדרום אמריקה הודו מערבית, מזרחית. וקראו לה אינדיאנים, אינדיאנים, כי חשבו שהם מהודו. חשבו שזה הודו. לא ידעו שיש עוד, עוד, עוד. וחשבו, כיוון שזה הודו, יש שם יהודים. שלחו בספינה מתרגם
שידע עברית כדי לדבר עם עשרת השבטים שהם יהודים. יש אומרים שכריסטופר קולומבוס היה יהודי, אבל זה היה שערות. הגיע לשם, אמר, הם מדברים עברית. שטויות, הם לא דיברו עברית. כנראה שמע מילה אחת או שתיים שזה דומה לעברית, החליט שידע עברית, שהם מדברים עברית. השאר זה מעברית במבטא, לא יודע, יידיש או תימני, אבל הוא קלט מילה אחת או שתיים, והתפרסם שההודי, האינדיאנים, הם עשרת השבטים. וזה יחזיר סומק על החיים של היהודים בעולם. יש שם ממלכה אדירה עם צבא, הכל. הרבה יהודים אמרו, לא נעלה לארץ, שם יחטושו אותנו. ניסה להודו, ומשם עם צבא נכבוש. ככה השמועה התפשטה. באותה תקופה היה בהולנד הרב רבי מנשה בן ישראל, והייתה מצוקה ליהודים איפה לגור, וגירשו את היהודים מאנגליה לפני כן, והלך דיבר עם קרומוול, ראש הממשלה וזה, תחת המלך, אדם רשע ואכזרי, מאוד מאוד מחוכם, ואמר, תראה, הגואל צריך לאסוף את כל היהודים מכל העולם. הוא לא יוכל לאסוף אותם מאנגליה, כי אין אף יהודי באנגליה. ולכן אתה צריך להתיר חזרת היהודים לאנגליה, כדי שהמשיח יוכל לקחת אותם. אמר קרומוול, בסדר, קיבל, שטויות. קרומוול לא האמין לדברים כאלה, היה רשע מרושע. אלא קרומוול שמע שהיהודים בדרום אף אמריקה, שהאינדיאנים הם יהודים. לכן כדאי להיות ביחסים טובים עם היהודים. ולכן הוא הרשה ליהודים לחזור לאנגליה. ומאז קרומוול ליהודים באנגליה היה טוב. לא הייתה אנטישמיות, לא סבלו. הייתה גלות, איך אומרים, שליבה ליהודים באנגליה. ובסוף יצא מזה הצהרת בלפור והקמת המדינה. אתם רואים איך הקדוש ברוך הוא עושה תרגילים? הבנתם את התרגיל? ממה שחשבו שהאינדיאנים הם יהודים ומעשרת השבטים, הקמת המדינה. אגב, באופן רשמי לא חוקק באנגליה שום חוק שמתיר ליהודים לחזור לאנגליה. היו כמה פעמים משפטים על זה, ואמרו, אומנם לא היה חוק, אבל ככה נהוג. ככה נהוג. מעניין, מעניין. מתרגילים של הקדוש ברוך הוא, מאוד מאוד מחוכמים. זה מוזכר בקיצור, במאמר של הרב קוק, במאמרי הראייה, על עשרת השבטים. אפשר לקבל ספר מאמרי הראייה. היום באנגליה גם יש אנטישמים חזקה. מה יש באנגליה? אנטישמים. מה? היום יש, אין ממש אנטישמי, יש אתונות של ערבים שם, הם עושים צרות לאנגלים, אבל הם עושים צרות בכל אירופה. הארץ שהם לא עושים הרבה צרות זה פה, תדעו לכם, יחסית מה שהם עושים מדינות אחרות, פה זה גרושי. עמוד 194 על עשרת השבטים, מורנו הרב שמעון הורוביץ.
שהיה חוקר, חוקר חיפש עשרת השבטים. הציפייה הזאת שתבוא ותגלה עלינו מהרה וכולו וכולו, זה עם צמיחת אור הגאולה ומצעדה על ידי התגלותם והתוודותם, רוממות קרן בית ישראל, קשור לגאולה. אבל בינתיים לא, יש אומרים הפטנים, הרבה מחקרים, בהודו יש פטנים שהם עשרת השבטים. קראתי כל המחקרים, זה לא, זה לא, לא משכנע. אבל אם הם יתגיירו, מה הבעיה? יש הרבה גויים מהודו שהתגיירו, הם יהודים צדיקים וטובים, מה הבעיה? כל זה טיילנו על הגויים שהם פסימיים, מוצא את עצמו מנוגד מעצמו אל עצמו, יש לו סתירה פנימית, הוא כועס על עצמו, הוא לא מאושר עצמו בעצמו, יש לו מלחמה פנימית, תסכולים, זה הזמן, זה האדם האלילי, והאדם הבודיסטי עוד יותר, עוד יותר פסימי באופן מוחלט. זה לא מספיק הדבר הזה. אז יש בספר אורות הקודש עמוד רש פ חית רש פ בן ארבע נטיות ייאוש והצלה. להשאיר הכל כמו שזה, זה עבודה זרה, הכל מותר, הכל הכל הכל. אחר כך יש לא צריך להציל כלום, העולם הנעתי, זה הוא בסדר. ואת, מתוך כך העולם הבודיסטי, הכל הבוד. אחר כך התחכום הנוצרי, להציל את הנשמה ולא את הגוף, להציל את הפרט ולא את הכלל, להציל, להציל, להציל. ואנחנו, עם ישראל, להציל את הכל. את הגוף, את הנשמה, את העולם הזה, את העולם הבא, את הרוח, את החומר. הכל להציל. אז גם פה הוא נכנס לניתוחים האלה. טוב, עד כאן היום קצת.